ברוכות הבאות וברוכים הבאים לעוד פרק בסדרה ארץ חפר, שיחות עומק על ארכיאולוגיה ארץ ישראלית. העונה הזאת מוקדשת לתקופת בית שני, ועכשיו, כשאנחנו כבר לקראת סוף העונה, אנחנו מתקרבים גם לסופו של הבית השני עצמו. בשנת 66 לספירה פרץ המרד הגדול ברומאים, אשר הגיע לסיומו הדרמטי באותו קיץ חם של שנת 70, עם שריפת בית המקדש וחורבן ירושלים. ובאמת, לא הרבה זמן אחרי חורבן הבית, הוביל טיטוס את כלי המקדש ואת השבויים מירושלים במצעד הניצחון המפורסם ברומא, שבישר את סוף המלחמה. אבל על הר אחד, מבוצר ומבודד, השוכן בקצה המדבר, לחוף האגם הנמוך בעולם, החיים ממשיכים להתנהל כמו במציאות מקבילה. ההר הזה מנקז אליו את כל מי שמתקשה לקבל את התכתיבים של המציאות הפוליטית המדינית החדשה. תמצאו שם אנשים שמבקשים לשקם מציאות הרוסה, אלו שאיבדו תקווה ואלו שכבר אין להם מה להפסיד, קנאים ואנשי קצה, מי שמחטט את חרבו ומי שעוד מצפה לגאולה. ממי הם בורחים ומי רודף אחריהם? המבצר האחרון במצדה נותר על תילו עוד כמעט 3 שנים אחרי חורבן הבית, עד שנפל סופית בליל הסדר שנת 73. אז מה באמת קרה שם ב6 השנים הדרמטיות של המרד? למה הרומאים חזרו והשקיעו כל כך הרבה מאמצים בכמה מאות יהודים על איזה הר, אחרי שהכל כבר בעצם נגמר? איך נראו החיים במצדה בשנים הקשות והעצובות שאחרי חורבן הבית, ועד כמה המיתוס הציוני המפורסם של שנית מצדה לא תיפול, וההתאבדות ההמונית באמת מחובר למציאות? כדי לדון בכל השאלות החשובות האלה, הזמנו לכאן היום הישר מהחפירות את דוקטור גיא שטיבל, מהחוג לארכיאולוגיה ותרבויות המזרח הקדום באוניברסיטת תל אביב, יושב ראש המועצה לארכיאולוגיה, ומי שחופר במצדה כבר משנת 95, יודע לספר עליה אולי יותר מכל אדם אחר היום. שלום, גיא. שלום וברכה. באמת שלפנו אותך ככה כמעט פיזית מהשטח, מהריבועים לגמרי. ממצדה. ואתה יודע, אולי באמת יותר נכון שנתחיל מהסוף, זאת אומרת, סליחה, כן, מהסוף ונחזור להתחלה. הסוף נגמר לא טוב. הסוף נגמר לא טוב, אבל יש עוד סוף אחרי הסוף. לגמרי. ובזה אני מתכוונת לסוף של המיתוס סביב מצדה. כי אני מניחה שגם אתה וחלק גדול מהצופים והצופות שלנו ביקרו במצדה במסגרת תנועות הנוער, טיולים שנתיים בבית ספר. מי לא שמע את הנאום של אלעזר בן יאיר, נאמר בפאתוס גדול. מה חשבו על מצדה? בוא ננסה לעשות איזה סיכום קצר של המיתוס. כאילו, מה קיבלנו לווריד בטיולים האלה? אני חושב שהיופי במצדה, והנה אנחנו נמצאים, סוף סוף אפשר לראות מה הרקע שלכם כל העונה האחרונה, אנחנו נמצאים באתר עצמו. היופי במצדה שהיא סוג של מראה של החברה היהודית, הארץ ישראלית, הישראלית, למעלה מ100 שנה. זאת אומרת, כל ההשתנות שלנו כחברה, ממה אנחנו פוחדים, מה אנחנו מקווים, עם מה אנחנו מתמודדים, אני חושב מתנקז לאתר הזה. ואם נדלג ולא נגלה לצופים בני כמה אנחנו לנעורנו אי שם בשנות ה-70, 80, אנחנו בעצם נמצאים בתקופה שבה מצדה היא מאוד על השולחן, היא מאוד חלק מהאתוס, כמו שדיברת בפתיח על מצדה שנית לא תיפול, גוררים אותנו בטיולי הבת מצווה ובר מצווה. אני בשלב מסוים בצבא הלכתי עם איזשהו בסיס בדרום, 80 קילומטר כדי להגיע בלילה, וכל מה שרציתי היה כמובן לישון ולא שום דבר אחר. פחות עניין אותי הארכיאולוגיה ולא יכולתי לחשוב ששנים אחרי זה נגיע למקום הנפלא הזה. ובעצם מה שהתנקז היה הישראליות. הישראליות הזאת של מיתוס מצדה, שהעולם כולו נגדנו, של המעטים מול הרבים, ואולי פחות הסתכלות על מה באמת היה שם. הייתה תפיסה בעקבות החפירות של המשלחת המיתית של יגאל ידין בשנות ה-60, ששמה את מצדה על המפה, ומהבחינה הזו, זה נקודת ההתחלה שחלקנו צמחנו לתוך המקום הזה. זה נורא מעניין מה שאתה אומר, בגלל שבעונה הראשונה אנחנו דיברנו, הייתה לנו איזושהי שאלה גדולה שריחפה מעל כל העונה של היחס בין התנ"ך לבין הממצאים בשטח, וכאילו התנ"ך כסוג של מיתוס או אמונה או כל אחד, ואיך זה מסתדר עם השטח. ופה בעצם אתה אומר אותו דבר, יש מיתוס אחר, הוא לא התנ"ך, הוא איזשהו מיתוס שצמח, נדבר על זה עוד מעט, דרך יוספוס, דרך הישראליות הזאת שהיה נורא חשוב לנו לטפח אותה,
ועכשיו בעצם צריך לשאול עד כמה זה מחובר לממצאים בשטח. אני חושב שדייקת את זה מאוד יפה, את הסוגיה שנמצאת פה על הפרק. כי אי אפשר להסתכל על האתר אנחנו אף פעם לא מסתכלים עליו בצורה מבודדת. אנחנו כארכיאולוגים או כארכיאולוגיות, אנחנו צומחים במקום מסוים, למדנו במקום מסוים, אנחנו גברים או נשים, אנחנו בני גיל מסוים, ולכל אחד יש את רוח התקופה, כפי שאנחנו משתמשים במונח הזה, צייטגייסט, שמאוד מאוד משפיע. על איך אנחנו קוראים את האתר, איך אנחנו מבינים את זה, איך אנחנו מפרשים אותו. זאת אומרת, זה אפילו לא הממצאים עצמם, אלא איך אנחנו רואים את הממצאים. והעובדה שבאתר הזה מבקרים בתקופה המודרנית בפעם הראשונה ב-1806, והיום אנחנו נמצאים כבר במאה ה-21, זאת אומרת, למעלה מ-200 שנים חוקרים את האתר הזה ומסתכלים עליו, ועדיין יש מה להגיד עליו חדש, שזה חלק מהאושר של המקום הבאמת מופלא הזה. מדהים. אז באמת, תראה, נתחיל לצלול לתוך, אנחנו ננסה כל הזמן לעשות איזשהו מעבר בין הקטן לגדול. ננסה לעשות את המעבר הזה. ואם מדברים על קטן, אז אי אפשר שלא להזכיר את זה שזה נורא חריג. אנחנו בסוף, אתה יודע, ניסינו לחשוב על מה לדבר בשיחה הזאת, כי אפשר לדבר במצדה על המון דברים. אנחנו חייבנו להתמקד בסוגיה של המרד. ובסוף אנחנו מדברים על משהו כמו 6-7 שנים. בארכיאולוגיה זה רגע בזמן. זה מטורף. נכון. זה כאילו אפילו 300 שנה זה מעט זמן בארכיאולוגיה. זה כמעט על הסף הבלתי אפשרי, ומה שיש לנו בעצם, נקרא לזה אפקט מצדה, כמו שאנחנו אומרים אפקט פומפיי, או אם תסתכלו על בית שאן, ארכיאולוגים אוהבים קטסטרופות. אנחנו אוהבים רעידות אדמה, אנחנו אוהבים התפרצויות הרי געש, אנחנו אוהבים גם חורבן. במובן הזה, זה קפה בזמן. השימור הנפלא, שאני לא יודע כמה הוא עושה טוב לאור הפנים של הארכיאולוג, אבל עושה נפלא לממצאים אורגניים, והעובדה שהכל משתמר במצדה. זאת אומרת, אנחנו מדברים לא רק על מסרק, אלא אנחנו לפעמים מדברים על ביצי הקינים ועל הקינים עצמם, שהשתמרו על בדים, על כתב. היכולת שלנו להיכנס ולהכיר את המציאות, להכיר אנשים בשמות. זאת אומרת, יש לי את הזכות לחפור באתר עם הצוות והמשלחת שלנו ולהסתכל להיסטוריה בגובה העיניים. אני מכיר אנשים בשמות, אני מכיר קבוצות במצדה, וזה בפרק זמן שכמו שאמרת, הוא רגע. עכשיו, שר ההיסטוריה זימן לנו כאן לא רק את הנוף הכי יפה בעולם, יש לנו את ים המלח, מדבר יהודה, שוב, בחורף, עדיף לא בקיץ, כי אז מבינים למה התאבדו, חם מדי. בלי שום קשר לרומאים, אתה אומר. בלי שום קשר לרומאים, וגם הם עצמם מטילים את המצור, אגב, בחורף, זאת אומרת, מפברואר, מרץ, אפריל, חס וחלילה, לא מאוחר יותר או לא מוקדם יותר. והרעיון הוא בסופו של דבר שאתה מגיע לאתר שהכל ישתמר בו, ויש ממש אפשרות להכיר את האנשים, ומבחינתי הדבר המרגש זה לדבר על הנרטיבים שלהם, על הסיפורים שלהם. אני לא מחפש אמת אחת, אני לא מחפש סיפור אחד במצדה. ויכולת, אלוהים נמצא בפרטים הקטנים, או השטן נמצא בפרטים הקטנים, אני אשאיר לך או לכם להזדהות כל אחד עם מי שהוא בוחר. היכולת הזאת באמת לרדת לרזולוציות של איזה לחם אפו במצדה, ומי האופה של מצדה, ולמצוא צעצוע של ילדה, ולהגיד איפה כיבסו את הבגדים, ובעצם לשים לרגע בצד. המוות כל הזמן נמצא שם מרחף, ואני בטוח שגם נגיע לשאלה הזאת של $64,000, היה או לא היה, התאבדו או לא התאבדו, השלדים שיש לנו או אין לנו בארון, אבל בסוף, מה שאני אומר לסטודנטים שלי, שהדבר המרגש מכל הוא אפשרות, עזבו את המוות, לדבר על החיים, והיכולת לשחזר את החיים, ודרך המיקרוקוסמוס של מצדה, לשפוך אור על כל התקופה המטורפת הזו, הצומת הזה בזמן של המרד הגדול, הכל מתנקז למצדה. ומהבחינה הזאת, התובנה שיש לנו, שאין קבוצה אחת במצדה, אלא יש כמה קבוצות, שאין רק סיפור גדול, ומצדה היא סיפור גדול, אבל בואו נפרק אותו לאנשים ואיפה הם גרו ואיך, ופתאום אתה מקבל זווית שהיא מאוד פרודוקטיבית ושופכת אור, ועוזרת לנו לקרוא מחדש את יוספוס, וגם להסתכל בביקורתיות, שוב, ביקורתיות בונה, על מה שלימדו אותנו,
ועל מה שאנחנו לימדנו. יפה, אז כי אני שומעת ככה מבין הדברים שאתה אומר, אתה לא מחפש סיפור אחד, אתה מחפש כמה סיפורים. לגמרי. ואני חושבת שבשנות, אני לא יודעת מתי התחילו לחפור שם, מתי הדין הגיע לשם, 50, 60? החפירה הראשונה ממש הייתה ב-55-56 של האוניברסיטה העברית. עשור לאחר מכן, המשלחת של ידין, ושוב, גם אם אני מתווכח עם ידין פוסט-מורטם, הוא הניח את התשתית. אנחנו על כתפי ענקים פה, וזה נאמר בהרבה כבוד למשלחת. אז בוא נתחיל, כי כשאתה מדבר על ציידגייסט ועל מה היה בשנות ה-50 וה-60 והחיפוש אחר הישראליות, אז הציידגייסט היום הוא אחר, והוא מאוד תואם את מה שאתה אומר, שמצדה בעצם הייתה סוג של מחנה פליטים. לגמרי. אני מצאתי את עצמי לקראת תחילת חידוש החפירות ב-2017, הגענו מטעם אוניברסיטת תל אביב, חזרה להר, ואתה שואל שאלות חדשות. יש לך טכנולוגיות חדשות, אנחנו משתמשים ברחפנים, ואנחנו בודקים את הקרקע, ואנחנו יכולים להגיד איזה פרחים צומחו כאן בארמון הצפוני של המלך הורדוס, ואיזה יין היה, ולעשות אנליזיות כימיות, ובאמת, להגיע לחיים הטובים. וכשאתה בא לדבר על ה-6-7 שנים הללו של המרד, מ-66 עד 73. ירושלים חרבה ב-70, כמו שהוצג בפתיחה, מצד הניצחון שנה לאחר מכן בשנת 71, ומצדה כל הזמן שם. המרד במובן מסוים מתחיל, יוספוס מספר על הנפת נס המרד, ורגע לאחר מכן יוצאת קבוצה לכבוש את מצדה מידי הרומאים, לוקחים את כלי הנשק כדי להילחם בירושלים. הקבוצה... זאת אומרת, רק אני אגיד, כן. לפני שמתחיל, בזמן הזה, מהורדוס, אני חושבת שרובנו יודעים איכשהו in the back of our minds, שמצדה, מי שבנה אותה, הוא ביצר אותה, הוא הפך אותה למה שהיא, זה הורדוס, אבל מאז שהורדוס נפטר, פחות או יותר, פלוס מינוס, מי שיושב שם זה רומאים. הצבא הרומי יושב שם. הנציבות הרומית אוחזת במקום הזה כמצודה, במשך בעצם 70 שנה בדיוק, משנת 4 לפני הספירה עד, או קצת אחרי, ובפרוץ המרד, זאת אומרת, הדבר הראשון שקורה, זה כובשים את האתר מידי הרומאים, כעבור 7 שנים, שיא הדרמה מגיע במקום הזה. ונכבש בחזרה. אז אפשר לבוא, ומי שחושד במקור ובסוכן, כן, ביוספוס כאחד הסוכנים שמביאים לנו את הטקסט, כי בלי יוספוס לא היינו מכירים את הנרטיב כפי שאנחנו מכירים אותו. יוספוס הוא התנ"ך של העונה הזאת, כאילו, שאנחנו מנסים לדעת אם זה נכון או לא נכון. אני מודה ליוספוס כל יום על ההחלטה שלו לשבת ולכתוב את הארכיאולוגיה של היהודים, קדמוניות היהודים ותולדות מלחמת היהודים ברומאים. אני מתווכח איתו, אני רואה דברים קצת אחרת, אנחנו רואים לפעמים את הסתירות, אבל בסופו של דבר הוא נתן לנו מתנה. כן. היסטוריה נכתבת בדרך כלל על ידי המנצחים, פתאום מישהו מהצד היהודי כותב את ההיסטוריה ומאפשר לנו להסתכל לא רק על האתר, אלא על הנסיבות, על החששות, על כל מה שהם קיוו. טוב, חלק מהבעיה זה שהוא כתב אותה עבור המנצחים, אבל... בסדר. אנחנו נגיע לדבר הזה, כי אם את שואלת אותי בסוף, עם הגב לקיר, אם אני מאמין ליוספוס, אז התשובה היא כן. כן? אני מאמין ליוספוס. שוב, זה לא מטרה לבוא ולהגיד אם יוספוס צדק או לא צדק, זה סוג של איזשהו מוצר לוואי, ביי פרודקט שנוצר, והתשובה היא שלי שבמשפט ההיסטוריה או הארכיאולוגיה, לפחות מבחינתי, הוא עובר את זה with flying colors, כמו שאומרים, וזה עונג גדול. אז באמת, בוא נדבר על מחנה הפליטים הזה, וקודם כל על המיקום שלו, כי חלק ממה שמיוחד פה זה שלא כל כך ברור, המיקום של הקבוצות הלך והשתנה לאורך השנים. אז מצדה נתפסה במיתוס בעצם כאתר של קבוצה אחת, ובאופן מאוד אופייני לישראלים, מאוד נשפט בשחור ולבן, בני אור מול בני חושך, ואם אתה בשמאל, אחינו רוצחים פנאטיים, ואם אתה בימין, אחינו גיבורי התהילה, ואני אקדים ואומר, זו נבלה וזו טרפה. זאת אומרת, התמונה היא הרבה יותר מורכבת, והרידוד של השיח, שבעצם עד היום כמעט מתקיים, רק האם טוב ליהודים או רע ליהודים, זה כל כך לא נכון מהבחינה הזו, וכל כך מפספס, אני חושב, את הפוטנציאל של האתר. יוספוס מדבר על קבוצה אחת, קבוצה שהיום היינו מגדירים אותה כקבוצת שוליים, מאוד לאומנית, מאוד קיצונית, מכונה הסיקריים.
יש לנו אפילו ממצא שהתגלה לא רחוק בעין גדי של סיקה, שהם היו קרויים על שמה, והמשמעות בעצם זו מעין שבריה שכזו, שרואים אותה עם הנדן, הדבר הזה שימש אותם לרציחות פוליטיות. זאת אומרת, הם נקראו על שם כלי הנשק שלהם. על שם כלי הנשק ובעיקר על השימוש. והשימוש היה לרצח של כהן גדול, וכל אחד ואחת היום יכול לעשות אולי את ההשוואה, אם ירצה או תרצה, על אחריותה למה הדברים עשויים להיות דומים. הקבוצה הזאת נזרקה מירושלים ומגיעה למצדה, ובסופו של דבר, לאחר שנת 70, היא יושבת כאן, וכך הדברים נתפסו. ידין ותלמידיו התייחסו למצדה ולאנשים במצדה כקנאים. אנחנו היום יודעים להגיד, ואני מאוד קנאי להגיד שלא היו קנאים במצדה, זו קבוצה אחרת, והתברר גם מקריאה של יוספוס, אבל גם מהסתכלות על הארכיאולוגיה, שבעצם מה שקורה כאן הוא, כמו שאמרת, מחנה פליטים. יש לנו קבוצות שונות, עם זרמים שונים, עם תפיסות שונות, זה פליטים. והעובדה שהתקופה שאפיינה לפני הקורונה והתקופה שמאפיינת עכשיו, זה שאנשים זזים בכל העולם. מה הם לוקחים איתם? מה חבילות הזיכרון שלהם? איך הם שורדים? מה הם בוחרים לקחת? אז ההורים שלנו מספרים על זה שהם לקחו אלבומי תמונות או תמונה אחת, או תכשיט שחיבר לבית, משהו סימבולי. יש אנשים שלוקחים חפצים שמאפשרים להם את הפרקטיקה של האמונה שלהם, תפילין או דבר אחר. אנשים אחרים לוקחים כסף או תחליף לכסף. אני מניח שהדור שלנו היום היה לוקח את הטלפון ואת המטען או את המחשב, אבל כן, החיים שלנו שם, ואני לוקח את הדברים האלה שהם על תקופתיים. פליטים הם פליטים הם פליטים, ופתאום ההסתכלות על האתר הראתה שאני יכול לראות את הדברים האלה גם במצדה. אבל בוא נשאל, לפני השאלה מה הם לקחו, מי היה שם? זאת אומרת, מי הקבוצות השונות שיש? כי אנחנו לא מדברים על פליטים, זה לא משהו גלובלי, כן? זה לא משהו קוסמופוליטי. מדובר על פליטים מקומיים. אז מי הקבוצות, לפני שאנחנו נכנסים לעומק של מה הם לקחו ומה אנחנו יודעים עליהם? אז אין ספק שהקבוצה הדומיננטית ביותר היא הסיקריים, שיוספוס מדבר עליהם, והם שם, כולל המפקד, אלעזר בן יאיר. זאת אומרת, אז בואו נשים כבר את זה על השולחן. יש אדם כזה, אלעזר בן יאיר, הוא נמצא שם, הוא המפקד של הקבוצה הזאת. יוספוס כותב, והמשלחת של ידין מגלה, באחד הפתקים האוסטרקונים, אני לא רוצה לקרוא להם גורלות, כי אני מאלה שלא רואים בהם גורלות, אבל השם המפורש בהקשר של מצדה, בן יאיר, שהוא שם יחידאי, כתוב, נמצא, והדבר הזה מרגש. זאת אומרת, קשה שלא לראות בו את אותו אדם. אני לא חושב שזו ההגרלה, ועוד נגיע לדבר על הלילה האחרון אם תרצי, אבל בן יאיר הוא המפקד. אוקיי, אז זה הסיקרים. מי עוד היה שם? אז עכשיו אנחנו רואים בעצם גלים שמגיעים. ולמעשה, למשל, כשצפון ים המלח נכבש, ואתר קטן בשם קומראן, שבו יושבת, ולא חשוב אם נקרא להם עדת היחד, או כהנים מבית צדוק, אני עדיין קורא להם איסיים כמו רבים וטובים, לא רק יוספוס, גם חלק מעמיתותיי ועמיתיי. הקבוצה הזו מגיעה למצדה. ואנחנו רואים את זה מכיוון שמחוץ לקומראן, המקום היחיד שיש לנו, נשים רגע בצד את הגניזה הקהירית המאוד מאוד מאוחרת, המקום היחיד שיש לנו כתבים כיתתיים ששייכים לקבוצה הזאת, כמו שירת עולות השבת, ועוד כתבים שר המסתמה וכדומה, שאנחנו רואים בממצא שהתגלה בשנות ה-60, נמצא במצדה. עכשיו, כארכיאולוג, אתה בא ואומר, האם אני יכול לראות את טביעת האצבע של האנשים האלה באתר? ואחד הדברים המרגשים זה כשאתה קורא את הטקסט של יוספוס. מה סדר היום שלהם? מה קורה ביום-יום? ואנחנו יכולים לקרוא למשל על כך שאחרי שהם עובדים במרץ עד השעה החמישית, זאת אומרת איפשהו ב-11 בבוקר, נאספים שוב אל מקום אחד, עוזרים את מותניהם באזור פשטן וטובלים את גופם במים קרים, ואחרי ההתארות הזאת הם פונים לעבר מבנה מיוחד שאליו אין כניסה למי שאינם בני אמונתם, ובהיותם מטוהרים הם נכנסים לעולם הסעודה כאל מקום מקודש. זאת אומרת, יש לנו כאן שני אלמנטים, אחד של טבילה וטהרה, והשני זה של אולם שאתה יושב ביחד ואוכל ביחד וגם מתפלל ביחד. והדבר המדהים זה שאת הדבר הזה מצאנו במצדה. מצאו אותו, רק לא שמו לב שמצאו אותו. מצאו אותו, לא ידעו מהו. והעובדה שיש לנו, אני אגיד בעצם שני אלמנטים. אחד זה שמקווה מאוד מאוד גדול שמאפשר
טבילה של קבוצה, וזה אחד הדברים שאנחנו רואים למולנו. איך אתה יודע שזה טבילה של קבוצה? תראי את הרוחב של המדרגות שמאפשרות בעצם ירידה ביחד, ואנחנו יכולים לראות דוגמה שבעצם המקום היחיד, חוץ ממצדה, שיש לנו, ומחוץ לירושלים וחברון של אתרי עלייה לרגל, אלה אתרים שנמצאים מחוץ לעולם הזה של הפולחן של עלייה לרגל, הוא בעצם קומראן. ומהבחינה הזאת יש לנו כאן מקווה יחידאי במצדה, שהמקבילה שלו היא קומראן. הדבר באמת מבחינתי המרגש היה לראות את האולם המאוד מיוחד הזה. שהסתכלתי על המידות שלו, ומידת הרוחב היא ברמת הסנטימטר, סליחה שאני יורד לפרטים הקטנים, היא זהה בדיוק למה שיש לנו בקומראן, מידת האורך היא בדיוק חצי. עכשיו מישהו יכול להגיד שזה מקרה, זה לא נראה לי מקרי. והעובדה שיש ספסלים ושולחן במרכז שמאפשרים לקהילה לשבת ביחד, מבחינתי, הנה האולם. עכשיו אם אנחנו מסתכלים על המקבילה בקומראן, אולם האוכל, לוקוס 77, הרייש הזאת שניתן לראות, מתגלה גם במצדה. ובעצם יש לנו את אותו אולם, עם אותן מידות, עם המקווה, עם האולם שניתן לשבת פה, וכתבים. מה אפשר לבקש יותר מזה? זאת אומרת, מבחינתי זה אומר, הנה טביעת האצבע, ולכן אני מדבר על שכונה או רובע עסקי שנמצא על פסגת מצדה. אנחנו מכירים שומרונים. שומרונים במצדה. עכשיו, זה מפתיע, כי יוספוס שותק לגבי ההשתתפות של השומרונים. על האיסיים הוא אומר, כן, יש אחד יוחנן האיסי שהיה מפקד באזור האוניברסיטה שלי, באזור יפו, תל אביב, היה מפקד של האזור הזה. אבל מה שמעניין זה שנמצא סוג של מזמור, הייתי אומר, שמדבר על הרננה ליושב במרומים ומזכיר את הר גריזים, כתוב במילה אחת. וכמו שארמגדון זה הר מגידו, השומרונים עד היום קוראים להר גריזים בתיבה אחת, והכתב, ואני בטוח שאת יכולה כבר לקרוא אחרי העונה שדיברתם על תקופת הברזל, שוטף. כתב עברי קדום. זאת אומרת, וזה הכתב שמשמש את הקהילה הזאת עד היום. אז לפחות שומרוני אחד, אני לא אגיד השומרוני הטוב, אבל לפחות שומרוני אחד מצטרף למורדים במצדה. ובעצם מתגלה לנו לאט לאט תמונה שיש לנו גלים. בשנת 68 כנראה מגיע גל מצפון ים המלח של איסאים, ובשנת 70 ככל הנראה יש אנשים שהולכים למדבר, ויוספוס כותב אפילו שיש כעס אצל טיטוס על כך שאנשים מבקשים ללכת למדבר, כי המקום הזה הוא המקום שאליו נמלטים. בעצם מדבר יהודה תמיד היה מקום מפלט. אנחנו רואים את זה בתקופה המאוד מוקדמת של החלקולית, אנחנו רואים את זה במרד בר כוכבא, אנחנו בעצם רואים את זה גם במרד ראשון. והם מגיעים, את יכולה לדמיין שיירות של פליטים ופליטות וילדים, ופתאום אנחנו מתחילים לדבר על דברים שקשה לנו נורא לדבר עליהם בארכיאולוגיה, על מגדר, על מיעוטים במרכאות. זאת אומרת, זה מצחיק להגיד על 52% מהאוכלוסייה מיעוט, אבל מאוד קשה לראות אישה או ילדה או ילד בממצא ארכיאולוגי, ואנחנו רואים את הדברים האלה. אז איך רואים את זה? אז למשל, יש לנו כתבים, ושאלת האוריינות היא שאלה נורא מעניינת בתקופה הזאת, ונשים ידעו לקרוא ולכתוב. מתברר, למשל, יש לנו סלב, מישהי שאת היית בבית שלה, כן. של המשפחה. בת קטרה, יש לנו פתקה או סטרקון שכתוב השם של מישהי ממשפחת קטרוס. ואם אני אחזיר אותך ל-2011 להפגנות ודפני ליף והעם דורש צדק חברתי, אז יש לנו בתלמוד השתמרות בעצם בגמרא של סוג של שירה, כמעט הייתי אומר, של מחאה, אוי לי מבית ביתוס, אוי לי מעלתן, אוי לי מבית חנין, אוי לי מלחשתן, אוי לי מבית קטרוס, אוי לי מקולמסן. זאת אומרת, ממש באים למשפחות הכהונה הגדולה. מישהי ממשפחת קטרוס, אוי לי מקולמסן, כותבת כנראה את השם שלה בת קטרה, והבית השרוף שנמצא בירושלים, שמשוייך למשפחת קטרוס הגדולה, מישהי מבנות המשפחה כנראה מצטרפת ומגיעה למצדה. עכשיו, האם היא מזדהה אידיאולוגית, כן או לא? אני לא יודע לבוא ולהגיד. אבל ברור לנו שיותר ויותר גורמים שלאו דווקא היו אידיאליסטים, ולאו דווקא היו בימין ושמאל של אז, אלא פשוט רצו לברוח, לחיות, מגיעים למקומות האלה. וככה אני מכיר אופה למשל, או ילדה שאת הצעצוע שלה מצאנו, ואיך מוצאים צעצוע של ילדה, זה בעצם כלי שחיקה שעשוי מאבן חול, שניתן לראות אותה כאן על המסך. אבן חול שאם נשחוק
היא פשוט תתפורר. כן. זה היה אמור להיות עשוי מבזלת. אבל התבנית היא בדיוק כפי ששמריה גוטמן מצא באתרו, בגמלה, את הכלים הללו, שעשויים כאמור מבזלת, וניתן להפעיל את השחיקה. עבודת התחינה היא אחת ממלאכות הנשים, ולכן אתה בא ואומר, יש פה זוג הורים, הורה אחד או הורה שתיים, שמפרק עמוד מהארמון של הורדוס, עם כל הכבוד לאסתטיקה וליופי. את זה כבר לא צריך עכשיו. לא צריך, צריך להעסיק את הילדים בחדר האטום, וכל מי שהיה בבידוד זוכר את הרגעים האלה של בוא נעסיק, לא היה אז נטפליקס, אז זה מה שעושים. יש פה מעין צעצוע מטבח של ילדה, וזה מרגש אותי לא פחות מטקסט כתוב. ככה אנחנו בעצם בונים לאט לאט את הקבוצה, הם מגיעים לאתר, הם משתמשים בעצם בחדרי החומה של הורדוס. בשנות ה-60 קראו למקומות האלה מעברות, כי אחד הדברים זה רואים ממש אשכולות כאלה של משפחה, משפחות, חמולות, קבוצות שהן מתארגנות, והממצא האפיגרפי מספר לנו בעצם מי היו האנשים האלה. אז ממש אפשר לראות את הבנייה המאוד דלה, עם הקירות המאוד דקים, אבל בנקודה הזאת, ממש ליד הקיר הקטן הזה, מצאנו מטמון של מטבעות מרד, ואת רואה שמישהו בחר להביא כסף, שהוא גם הצהרה, כן? שנה א' למרד, שנה ב' למרד. מדברים על חירות ציון, גאולת ירושלים. הנה הדברים האלה, שחור על גבי במקרה הזה. אנחנו יכולים גם ללמוד על הזהות שלהם ועל הפרקטיקה הדתית שלהם, כי אין יהדות אחת. 50 גוונים של יהדות אנחנו יכולים לראות, וזה נפלא, כי אפשר לדבר על הלכה שנוהגת שם, על הפרשת חלה שאנחנו אז אמרת קודם שאתה מכיר את האופה בשם, ואמרת שאתה מכיר. אז בוא נדבר רגע על האופה הזה ועל הפרקטיקות שלו, גם ההלכתיות וגם המקצועיות. אז ידין באמת הראה שיש לנו מכתבי חלוקת לחם, ובפרסום יחד עם פרופסור יוסי נווה מראים שיש לנו את הפתקים, את הצטלה, את ה-SMSים הקטנים האלה, שאומרים בתאריך מסוים תן לפלוני כך וכך. זה הקו חלוקה, זה כאילו זה הוולט של אז, כן, הנה הגיע. עכשיו, תראי את הדבר הנפלא הזה. ואני מודה שהאוסטרקון הזה טרד את מנוחתי. בי"ג לאב, אפשר ממש לקרוא את זה, נותנים לבר לוי לחם נקי, שזה בעצם לחם לבן. כן. זה היה להם לחם חום, הם קראו לו לא לחם שחור או פת קיבר, ולחם לבן. והכמות היא בלתי נתפסת, 1,020 כיכרות לחם. עכשיו, 1,020 כיכרות לחם אומר שצריכה להיות פה מאפייה תעשייתית. אנג'ל, ברמן, ארז, לא חשוב, כל אחד משהו מעדיף. וידין אומר, אבל אין. והדבר הנפלא זה שמצאנו. ובעצם מה שגילינו, בעקבות חזרה לממצאים ולתיעוד, תנור ענק, בסגנון עמי ותמי, הנזל וגרטל, אפשר להיכנס לתוכו. שאפשר לעמוד בתוכו. אז זה תנור, כמו תנור פיצה, עם כיפה. התנור הזה נקרא במקורות היהודיים, בגמרא, הוא נקרא פורנה. אפשר לראות את הכיפה שלו, יש לנו תיאור נפלא שמגיע מרומא, קבר האופה ברומא, שממש רואים את האיש עם המרדה, מכניס את כיכר הלחם או מוציא כרגע אותו מאפייה, ותנור כזה נמצא במצדה. עכשיו, 1,020 זה כבר מאוד קרוב למספר של כמה אנשים היו במצדה, כי אני מזכיר שיוספוס אומר שבלילה האחרון יש 967 איש. עכשיו, אני לא אומר שהמספר הזה הוא לא משתנה, אבל הוא לא אמר 1,000, הוא אומר 967, וקשה להטיל ספק ככה בנתון. כן, זה לא מספר טיפולוגי. בדיוק, בדיוק, זה לא 10, זה לא 500, זה לא 1,000, הוא אומר 967, זה מאוד קרוב כבר ל-1,020. עכשיו, הדבר הנפלא זה שאני, לא רק שמצאנו את התנור, ואנחנו יודעים שקוראים לו פורנה בעברית, שזה מגיע מהלטינית, מהפורנוס, שמזה גם מגיע הפרנס באנגלית, או הפרנה שאנחנו מכירים את הלחם במרוקו, כי כולנו סביב הים התיכון, והרומים קוראים לו מרה נוסטרום, הים שלנו. הטכנולוגיה הזאת הפכה להיות משהו שהוא נגיש, והרומאים הם אלה שמביאים את התנור הזה, ואנחנו טוענים שאני בעצם יודעים איך קוראים לאופה. כי לא רחוק משם, באחד מחדרי החומה, לוקוס 1056, נמצא תביעה של חותם לחם, וכתוב בלטינית את השם יוספוס. יוספוס, אפשר לראות את זה.
והדבר הזה הדליק לי נורא... זה כאילו המדבקה על הלחם. ממש, הצאת עליה זה. עכשיו, איך אנחנו קוראים לאופה מקצועי? 5 אותיות, מתחיל בנו, נגמר במם, נחתום. אנחנו אומרים שאין הנחתום מעיד על עיסתו, אבל ברור שהוא מעיד על עיסתו. הוא חותם, מכאן גם מגיעה המילה. וזה חיבר לי את כל החתיכות. כיוון שבשנת 96, בחפירה ליד בית הכנסת, בבור מים, מצאנו משהו שפתח לי את העיניים. מצאנו אוסטרקון בין 3 שורות, וכותב אותו יוסף הנחתום, זה ממש עברית, יוסף הנחתום, ליהודה בר חגי, ואז הוא עובר לארמית, חלה חדה בכל שובה. חלה אחת בכל שבוע, בכל שבת. יש לנו את הציווי המקראי על הפרשת חלה, הנה. עכשיו, בית המקדש חרב. כל התשתית של הכהנים, של הלוויים... אין להם ממה לאכול. אין להם ממה לחיות. מה עושים עם מעשרות, תרומות? עכשיו, יש לנו רמזים אצל יוספוס, אנחנו מדברים בהלכה, איך ההלכה מתחילה להתייצב מחדש, ובעצם אנחנו רואים כאן שיוסף הנחתום מתחייב פעם בשבוע לתת חלה אחת אפויה, כי זה חלק מהפרשת החלה שלו, לטובת יהודה בר חגי, שאני אומר לך שהוא כהן, ובר חגי נזכר כמה פעמים במצדה. ובעצם אנחנו מכירים את האופה, ואיזה לחם הוא אפה, וכמה לחם הוא אפה, וכמה לחם הוא אפה, ומתי הוא אפה, ולמי הוא מחלט. ויש קבוצות, והנה הכהן, ופתאום המילה הגדולה הזאת, מצדה, והמרד, והמיתוס, זה מקבל פנים ומקבל שמות, ויש משהו מאוד מרגש בהקשר הזה. עכשיו, לא רק המאפייה, לא רק את המאפייה אנחנו מכירים, ואת האופה, אנחנו מכירים גם את המכבסה ואת הכובס. אז יש אנשים שעכשיו יזוזו באי נוחות ויגידו, מה פתאום, מה פתאום? יש שם בורסקאי, כי נאמר בשנות ה-60 שנמצא מגדל של בורסקאות. בורסקאי זה מי שמתעסק באורות, למי שלא בעניין. עיבוד אורות, וכל מי שהיה במרוקו והיה במקומות כמו פז והריח את הצחנה שיש במרחב הזה, מבין כמה הדבר הזה יכול להיות קשה. במצדה, ליד המאפייה, נמצא מתקן שטענו שהוא עיבוד אורות. זה בלתי אפשרי מכיוון שאחרת מצדה הייתה מקום מסריח בצורה בלתי רגילה, מקום של טומאה, מקום שבדרך אתה מרחיק אותו. ומה שהתברר לי על סמך מקבילות שיש לנו מפומפי, שכאן יש לנו בעצם מכבסה. מה שעושים פה זה בעצם התהליך של ההשפרה, שזו הכביסה הראשונה, ומה שהיו עושים, היו לוקחים מסריקות ברזל, ואם זה מזכיר לך את רבי עקיבא, זה לא במקרה, והיו מסרקים את הבגד, ויש לנו איור מפומפי שהשתמר, שמראה את הפעולה הזו. אז איך אתה יודע שזאת מכבסה בעצם? כך נראית מכבסה, ואם נראה מקבילות, למשל, של מה שאנחנו קוראים פולוניקה, זה הפולר, בעצם הבן אדם שמכבס, דורך באמבטיות של מלח וחומרים נוספים את הכבשים, ואז תולה אותם ומגרד אותם. ובאחד מאותם כביכול הגורלות, יש שם אחד שכתוב הגרדי. ידין ונווה אמרו איש קשה, אבל גרדי זה בעצם מישהו שקשור לתעשיית הטקסטיל, כי הוא מגרד את הבגדים, וכמו האופה, אני בעצם מציע שהגרדי הוא זה שהוא בעל המכבסה. עכשיו, הגיעו אנשים עם כל מיני מקצועות, ואנחנו יכולים לעקוב אחרי איפה ישבו נשים. נשים בוגרות, כי הם אלה שטבעו, רק נשים בוגרות עסקו בעשייה הזאת, ויש לנו את הפלחים. אומרים חוכמת אישה בפלח, ובשכונה שלי בירושלים יש בית ספר לבנות בשם פלח, אז יפה עשתה אליס שלוי ופרופסור שלוי וחיברה למעשה את הרעיון הזה, חוכמת אישה בפלח, הנה. אבל פלח זה מאובן מנחה, מבחינתי זה פוסיל דירקטר, אני יכול להגיד כאן הייתה אישה ואישה מבוגרת. וגם אתה יכול להגיד איפה לא הייתה אישה. לגמרי. והדיאלוג הזה של מה יש אבל גם מה אין, שאמרת בצדק ובצורה מאוד מאוד יפה, מאפשר לנו פתאום להסתכל על מצדה במבט על, ולראות פה את המחנה פליטים הזה של איפה מתפללים, ואיפה גורות קבוצות מסוימות, ואיפה מאחסנים את האוכל. מחסן שיש בו שורות של כלים, וכותבים ש100 בשורה הזאת טהורים, ובשורה הזו טהורים, ובשורה הזאת פסולים, או בטהרת הקודש. ואתה פתאום רואה את היומיום, אתה רואה את החיים, עוד רגע נגיע, יבוא הצבא הרומי ונגיע למוות, אני לא בורח מהדבר הזה, אבל עד אז אפשר לראות את החיים, את ההלכה, את היומיום, את הנשים, את הגברים, את הילדים, את הלוחמים. אני לא בורח גם מהדבר הזה, כי יש לנו גם כלי נשק, אבל בסוף,
זה לא שהם 7 שנים נמצאים במלחמה. הם יושבים שם, הם מדי פעם יוצאים לפשיטות כאלה ואחרות. יש מה שנקרא החיים עצמם. אבל יש את החיים ואת שגרת היומיום, גם אם מדובר בסך הכל במרכאות במחנה פליטים, כמו שראינו בטורקיה לפני מספר שנים, או בסוריה, וכמו שאנחנו רואים כרגע באירופה, בפולין, זה היומיום. והמעניין הוא ביומיום הזה שחלק ממה שמוצאים, ואנחנו כבר במובן מסוים אחרי החורבן, ירושלים חרבה, בית המקדש נשרף, אז בסדר, זה שצריך לאכול, וזה שצריך להתפלל, וזה שצריך לכבס את הבגדים, זה בסדר. אבל מסתבר שאנשים, גם בתקופה הזאת, אפילו התגרשו. אני חושב שאם יש מסמך שמרגש אותי כל פעם מחדש, זה שטר הגט שנמצא במורבת, בנחל דרגות. כל מי שמכיר את הנחל הנפלא הזה עם הטיולים והסנפלינג וכל מה שקרו, הוא קרוי ואדי מורבת על שם הפתחים המרובעים של 4 מערות, שבשתיים מהם נמצאו כתבים מופלאים. בעיקר אנחנו מדברים על מרד בר כוכבא. שזה יהיה הפרק הבא שלנו בסדרה. אז הנה, עשינו קדימון. הדבר המרגש זה היכולת בעצם ללמוד דרך שטר גט שנחתם בשנת 6 במצדה. דרך זה זאת אומרת, רגע, את הגט מצאו בוואדי מורבת, יפה. אבל כתוב עליו שהוא נחתם במצדה בשנת 6. 6. מה זה שנת 6? היו כל מיני הצעות, ואני עומד לחלוטין מאחורי הצעתו של יגאל ידין, שבמאמר קצרצר בין 2 עמודים הראה שמדובר בשנת 6 למרד, וכמו שדיברנו על מטבעות המרד, שהמטבע האחרון הוא שנת ה' והיא מאוד קצרה, 3 חודשים עד החורבן בעצם בחודש אב, או הנפילה חודש ימים מאוחר יותר באלול, בחטא באלול. בסופו של דבר יש אנשים שממשיכים לספור את שנות המרד במחבר, ברודיון, ואנחנו יודעים שכמובן גם במצדה. וידין הציע ששנת 6 היא שנת 71, בעצם השנה הבאה, ודרך שטר הגט הזה אנחנו יודעים איך קוראים למצדה, כי חלק מאיתנו גדלו על ברכי הפואמה של יצחק למדן, פתחי מסדה שערייך, ואנחנו מכירים את הוצאת הספרים ויישובים בשם מסדה. אבל זה שיקוף של התעתיק היווני, שבו אין מקבילה לצליל הזה של אלא סיגמה של סמך, ולכן מסדה גם באנגלית. אבל במקור מצדה כמצד או מצודה, מצדיק ד' א', כיוון שהוא נכתב בארמית. זה מה שכתוב בגט. זה מה שכתוב בגט, והדבר שמרגש מבחינתי לא פחות, שנה לאחר חורבן ירושלים, בשנה שצועד מצד הניצחון וקשת טיטוס וכל הדברים שאנחנו מכירים בעיבורה של רומא, יש פה זוג שמחליט להתגרש, 1 מ-3, מה הסטטיסטיקה היום. זו לא דעתי על מוסד הנישואים, רק הגירושים האלה הצילו את חייה של האישה, כי היא פשוט עוזבת. אותה מרים עוזבת את אנחנו גם יודעים את השם של הזוג. של בני הזוג, ואנחנו רואים שבדרך כלל נשים הם אלה ששמרו את המסמכים. אתם תדברו בפרק הבא, אני בטוח, על בבתה ועל הארכיון שלה, והיא שמרה את כל הבית. תודה לאל. כאן אנחנו רואים שאותה אישה, מישהי מצאצאותיה, אולי אפילו נכדתה, 70 שעה מאוחר יותר מגיעה למערה הזאת, וזה מה שהיא לוקחת איתה, את המסמכים של ההורים, וזה מופלא מהבחינה הזאת. לא, זה גם מופלא שמישהו איזשהו זוג, בשנת 71, אולי הם ברחו מירושלים, אולי הם, אני לא יודעת מה. הלחץ הכריע. לא, אבל בשביל להתגרש צריך איזושהי תקווה גם. כלומר, צריך איזושהי הבנה שהחיים יכולים, לא טוב לנו ביחד, החיים יכולים להיות טובים יותר, בוא ניפרד. מה זאת אומרת? ירושלים עולה באש, הכל כבר אנחנו לקראת הסוף, אבל הם עוד חושבים שיש תקווה. אני חושב שזו אמירה מאוד מאוד יפה, והיא באמת משקפת את רוח התקופה הזאת. לא כולם שם ראו את עצמם הולכים בעיניים פקוחות לרווחה, או עצומות לרווחה לכיוון המוות. חלק מהם במפורש הגיעו למצדה, כי זה המקום החופשי היהודי המרוחק ביותר ביהודה שאפשר היה להגיע אליו. מדהים. עכשיו, אתה יודע, אנחנו הולכים, באמת, זה מעט מאוד שנים, אז אנחנו הולכים ומתקרבים אל הסוף. כן. וזה באמת הזמן לשאול מה אנחנו יודעים על מה שהיה שם לקראת הסוף. זאת אומרת, האם באמת היה שם קרב? מה באמת מתוך כל המיתוס הזה שאנחנו גדלנו עליו, כמו שכבר דיברנו בהתחלה, באמת היה שם? אנחנו יודעים מיוספוס שיש מרד.
ואנחנו יודעים מיוספוס שיש מצור. אנחנו יודעים שהמצור לא היה כל 7 שנים האלה, וגם לא היה 3 שנים כמו שהמיתוס. זה על סמך מחקרים, בין היתר ארכיאולוגים, שבדקו גם את הסוללה וגם כמה האדמה נשפכה שם, וחלק מהתהליך שאנחנו עושים היום במערכת המצור, מתעדים אותה, לומדים אותה, ומתברר שזה היה הרבה יותר קצר. כן, אנחנו מדברים מה זה קצר? אנחנו מדברים היום במושגים של 8 שבועות של מצור. זהו. זה עדיין מערכת המצור הכי שמורה בעולם הרומי, ואפשר לראות את מחנה ו', המחנה שהאוהל של פלביוס סילבה, מפקד הלגיון העשירי, היה במרכזו, ואפשר לראות את הרחובות ואת היסודות של האוהלים ואת השערים. הנה, יש לי חברים שבאים מכל העולם לראות את רק זה. את זה. לא מעניין אותם מצדה, אלא דווקא מה שנמצא מסביב. כשעומדים למעלה על מצדה, ממש אפשר לראות את המחנות האלה מסביב. למעלה מ3 קילומטרים של חומה שמקיפה, וזה מה שקורה כשהאימפריה מכה, במקרה הזה מכה שנית, וזה לא מצדה שלא תיפול שנית, זה האימפריה מכה שנית, והמכה היא מאוד מאוד כואבת. אבל האימפריה הרומית היא אימפריה תכליתית. ואחת השאלות שאיתה באתי גם לעונות האחרונות, כדי להבין מה היה שם, זה קודם כל ההבנה שעד היום הסתכלנו דרך עיניים מאוד יודוצנטריות, מאוד דרך העיניים שלנו, כמו שהאדמו"רים המנוחים, חלקם מונטי פייתון פעם אמרו, What have the Roman ever done for us? כאילו, מה הרומאים עשו לנו? אני שם את זה רגע בצד. ההחלטה לצור על מצדה היא החלטה רומית. והשאלה ששאלתי את עצמי זה למה? אנחנו בדרך כלל עונים על מי, מה, מתי, מאוד קשה לנו לענות על השאלה הזאת של למה. לא, וגם צריך להבהיר למה אתה שואל את השאלה הזאת, כי כמו שאמרנו קודם, בעצם העסק כבר נגמר. כן. זאת אומרת, ירושלים חרבה, ולא רק שירושלים חרבה, גם הזכרת שמצעד הניצחון ברומא היה כבר ב-71. מה פתאום? ב-73... לגמרי. מצעד הניצחון בשנת 71 אומר פורמלית שהמלחמה נגמרה. זהו. שנתיים לאחר מכן אנחנו פתאום מוצאים 6,000-8,000 חיילים מסביב למצדה. השאלה היא למה. על 960 וכמה... 967, שעם כל הכבוד, אני מניח שאחוזים לא מבוטלים, לא בדיוק היו לוחמים מנוסים, אנחנו מדברים על כמה מאות של מבוגרים ונשים וילדים. הם לא היוו איום על האימפריה הרומית. יפה. אתה אומר, מה עם כל הכבוד לרומאים, מה כל כך טרד את מנוחתו של וספסיאנוס או של טיטוס, כדי לשלוח לגיון ועוד חיל עזר כדי לצור על האתר הזה? הם כבר כבשו את יהודה, יהודה אחוזה בידיים שלהם, ירושלים הרוסה, בית המקדש שרוף, הלגיון העשירי יושב שם. למה? והסיבה חייבת להיות דרך העיניים שלהם, לא כי הם באמת חוששים מהקבוצה הזאת. עכשיו יש משפט בלטינית שאומר שהעית לא מפחד מהיתושים. אני טוען שהיתושים פה עקצו, והם עקצו ברמה שהכאיבה, ולא בגלל מצדה. אם מצדה הייתה מרוחקת עוד 50 קילומטר, לא היינו שומעים עליה. אבל אחד הדברים שאנחנו קוראים אצל יוספוס, זה שאנשי מצדה תוקפים את עין גדי, ורוצחים 700 נשים וילדים. הגברים בורחים, הם לוקחים את היבולים וחוזרים למצדה. ואתה אומר, קודם כל, למה שיהודים ירצחו יהודים? מתברר שזה קרה יותר מפעם אחת, גם במרד הזה וגם בנסיבות היסטוריות אחרות. ואתה שואל למה? למה לעשות את הדבר הזה? עכשיו, עין גדי, בשנת 70, היא מקום חשוב. למה? זה משאב אסטרטגי ברמה רומית, כי שם מגדלים את הבושם הכי יקר בעולם. אנחנו יודעים מהמקורות הרומיים עד כמה האזור של יריחו ועין גדי היה עשיר, ובו מגדלים את הבושם הכי יקר בעולם, זה שאנחנו קוראים לו בטעות אפרסמון, הוא הבלזמון או בלזמום, שהוא למעשה, לפי מקורות רומיים, לפי פליניוס הזקן, המוצר הכי יקר שיהודה הוציאה אי פעם, וכותב לנו פליניוס הזקן שהאוצר הרומי הרוויח 800,000 סיסטרציות, שזה תקציב בית אביחי ל100 השנים הקרובות. וואו. ב5 שנים, מי הבושם הזה? זאת אומרת, הכפר הקטן הזה של עין גדי. עכשיו, פה בעצם אני מציע לחבר את כל החלקים בקוביה. אני יודע שהיום אין מלחמות בגלל סיבות כלכליות. לא, מה פתאום? זאת אומרת, ארצות הברית הגיעה לעיראק רק בגלל בשורת הדמוקרטיה. לא בגלל הנפט. ואין לזה נפט. אז אתה אומר, האפרסמון זה היה הנפט של העת הזאת. לגמרי. וכשאנחנו יודעים שצריך להטיל מס על המשתנות ברומא, כדי שיהיה כסף
לבנות, לשפץ את רומא, אחרי מלחמת האזרחים שהייתה בה, תוך כדי המרד של היהודים, לבנות את האקוודוקטים, לבנות את המבנה, כן, הקולוסיאום ועוד צרכים כאלה ואחרים. האוצר הרומי זקוק, הפיסקוס זקוק לכסף, ופה יש כסף, ומי שמסכן אותו, כותב לנו יוספוס, הם אנשי מצדה, הם תוקפים, ובעצם הורסים את המשאב האסטרטגי. אבל למה הם תוקפים? הם תוקפים כי הם רוצים לפגוע במשאב האסטרטגי של הרומים? זה כמו שמדינת ישראל יוצאת מגדרה היום כדי להגן על בארות הגז שיש בים. והתקיפה הזו של עין גדי, לא רק, עזבי מה שהם חושבים על היהודים, משתפי הפעולה, לא, לכן שאלתי. היא פוגעת ממש באינטרסים הרומים עצמם. זאת אומרת, זה סוג של שריפת מאגרי האוכל בבית המקדש, זה כזה. אבל פה זה הכאיב בעיקר ליהודים, כאן זה מכאיב גם לרומאים עצמם, כי הם לא יכולים ליהנות מהתוצרת הזאת. וכאן קרה מבחינתי הגילוי הגדול. חוזרים לטקסטים, למקורות, גם ליוספוס, אבל יש עוד מקור שמדבר על הדבר הזה, ופליניוס הזקן כותב לנו שהרומים נאלצו להילחם על כל שיח ושיח בעין גדי, כי היהודים ניסו להשחית את הצמח כמו שהם עשו לחייהם שלהם. אני לא אכנס כרגע לאבשלום קוריות של הלטינית, אבל המשפט הזה, כן, של הסביירה, סואם ויטם, זאת אומרת להשחית את החיים וויטלי, כן, זה חיים להיות ויטלי, אז להשחית את החיים, הלכתי לבדוק מה זה אומר בלטינית, ומתברר שלהשחית את החיים בלשון נקייה משפטית רומית אומר להתאבד. מה שפליניוס אומר, זה שמי שניסה להשחית את הצמח, יתאבד. עכשיו, הוא מדבר על היהודים. היהודים הרסו את עצמם. ככה הבינו את המשפט הזה עד היום. אבל אם אני לוקח את פליניוס ומחבר אותו ליוספוס, ששניהם מדברים על התקפה, אחד אומר היהודים, השני אומר, לא היה רק היהודים, אנשי מצדה תוקפים את עין גדי, אנחנו גם מקבלים את הסיבה, ואנחנו גם מקבלים את התוצאה. ואנחנו בעצם רואים פה שאנשי מצדה תוקפים את עין גדי, הרומאים נלחמים על כל שיח ושיח. אנחנו רואים שהם חוזרים למצדה, ובסופו של דבר גם מקור יהודי שאפשר להגיד שהוא חוצה קווים. יש אנשים שמתייחסים אליו כבוגד מירושלים, כל מיני מילים שהופכות לי את הבטן לאורך כל ההיסטוריה, אבל במיוחד כאן. זה עצוב לי שכשאנחנו נוח לנו לתיאוריה, אנחנו משתמשים ביוספוס, אבל כשלא נוח לנו לזרוק את הדברים הצידה. אבל יש לנו פה מקור חיצוני בין התקופה. להתאבדות. שאומר שהאנשים האלה התאבדו. מה שאומר לנו בעצם זה שכן הייתה התאבדות. וכשאנחנו מסתכלים על רוח התקופה, אם אני חוזר לצייטגייסט, לא שלנו, שלהם, להתאבד בתקופה הזאת של נירון היה דבר מאוד מאוד מקובל. ואפילו פתרון שנחשב לפתרון אצילי. למה? המורה שלו, סנקה, עשה את זה, לא הייתה לו כל כך ברירה. גם נירון עשה, לא נתייחס לזה כרגע. אבל מתברר שברוח התקופה, וזה כמו בייסורי ורטרת צעיר של גתה, שבעקבות הספר אנשים לבשו מעילים צהובים והתאבדו, ואנחנו רואים את הטרנדים האלה שחוזרים על עצמם. במצוקה של התקופה זה נחשב לא רק למעשה ראוי או נכון, אלא ממש אצילי. כך עושים. עכשיו, אם תחשבי על זה, אז נכון שהיהודים יוצאים נגד הדבר הזה. ויש כל מיני ניסיונות להוציא מחוץ לגדר תרתי משמע, כן, את המעשה וגם את מי שפוגע בעצמו. אבל זה תמיד שם. זה תמיד היה, לצערנו זה תמיד יהיה. לא, אבל זה גם שאלה של מה האלטרנטיבה שלהם. יפה. וזו בדיוק הנקודה. לבוא ולהגיד מה אתה כמנוצח יכול לעשות אקטיבית כנגד המנצח, זה בעצם הדבר היחיד. מה שאנחנו גם יודעים בוודאות שהיה שם זה איזשהו קרב, כן. נכון? יש ממש החורבן של מצדה, לא של האנשים, לא ההתאבדות, פיזית, הקרב כן. גם כן קרה. חד משמעי. זה לא תרגיל על יבש. הצבא הרומי לא פרס ב8 מחנות והקים קרקום, אגב, ולא דייק. לא הקים את החומה ההיקפית הזאת רק בשביל כיף, כן? זה לא עובד ככה. אנחנו רואים את הסוללה. אז גם אם יש מי שטוען שהסוללה לא הושלמה, כשאהוד נצר ואני חפרנו בשנות ה-90 את האזור שמעל הסוללה, במה שאנחנו היום קוראים נקודת הפרצה, לא הייתה שם חומה. מצאנו שם אבני בליסטראות, מצאנו שם ראשי חיצים. אז יש לנו עדות לקרב. אנחנו יכולים להגיד אפילו איפה עמדו מכונות הארטילריה, הבליסטות הרומיות שהשליחו את האבנים. נגיד יותר מזה. בעונה האחרונה,
אחד הדברים שמתגלים, סטודנט שלנו, אור גלוזמן, עם שתי הידיים שלו מחזיק חופן של ראשי חיצים ועוד חלקים של קוריות, כי בעצם מה שגילינו היה נפחייה מתקופת המרד שנמצאה שם. זאת אומרת, אנחנו לא מדברים רק על כלי הנשק עצמם, יש לנו אפילו עדות למקום שבו מייצרים את כלי הנשק, וזה כאמור נמצא בסמוך לארמון המערבי, ומצטרף לנו לעוד שלל עדויות על הכלים שלהם ואיך הם הפעילו אותם. אני פותח סוגריים, זה לא היה כוחות. זאת אומרת, מראש, כשהאימפריה הרומית מחליטה לצאת, איך זה נגמר בסוף כולם יודעים, כמו שאומר השיר. בדיוק. אבל המעניין הוא שאתה אומר לפני שהם החליטו להתאבד, הם בכל זאת ניסו לתת פייט? זאת אומרת, הם בכל זאת ניסו להילחם. כן, כן. אני לא נכנס לשאלה נכון או לא נכון. קשה לי לדון אותם, אני לא בנעליים שלהם, וכמו שאנחנו מאוד קל לעשות את התרגילים האלה, מה היינו עושים, אם היינו, ובגטו ורשה, או כל מיני מקומות כאלה שבחלק מהפוסט-טראומות שלנו, הקרובות והרחוקות, אנחנו לפעמים עושים את התרגילים האלה. אבל אם נסתכל על איך הרומאים מסתכלים על המעשה הזה, ועל העובדה שיוספוס כותב שכשהם עולים למחרת ליל הסדר, ומוצאים את המוני האנשים הרוגים, שחוטים, לא חשוב איך נקרא לדבר הזה, הם מכבדים אותם על המעשה. עכשיו, ברור לחלוטין שלא כולם היו בוחרים בדרך הזו, לא היום וגם לא אז. יוספוס מספר לנו ששתי נשים ו5 ילדים הם אלה ששורדים. צריכים להיות חשדן, כי שתי נשים גם נשארו בגמלה, אז האם יש לנו כאן טופוס או תבנית שחוזרת על עצמה? ועדיין יש משהו מרתק, אם אנחנו חוזרים גם לקול של האישה, ובמקרה הזה ה-her story ולא רק his story, שהן אלה שמספרות בעצם לרומאים על קורות אותו הלילה. וכשאנחנו מחברים את כל הדברים ביחד, את המוטיבציה של הרומאים לבוא בכלל לצור על מצדה, כי מצדה מסכנת איזשהו אתר, אני חושב שמבחינתי לפחות זה מסביר מה קורה כאן. וגם יש לנו מקור נוסף, גם אם אתם לא מאמינים ליוספוס, והתוודעתי שאני כן מקבל את הדברים, עם הביקורתיות והזהירות כמו לכל מקור, בסופו של דבר כל החלקים בפאזל הזה מתחברים, ואנחנו מקבלים גם עדות שנייה. זה ממש בספר שעומד לצאת עוד רגע, הפרק סיום, שיש פה אמירה שכן, הייתה התאבדות, וזה להכניס את זה לקונטקסט של התקופה, של רוח התקופה, כמעשה אחרון כנגד האגרסור, כן? כנגד התוקף. אבל תראה, אם היו שם 967, ונוריד משם את את שתי האנשים ו5 הילדים, אז 7. 960. 960 גופות היו אמורות להימצא שם. איפה השלדים שבאו? איפה השלדים? הם בארון. איפה הארון הזה? אז זו שאלה שהטרידה לא מעט. אז קודם כל ידין מצא שלדים. מצא מספר שלדים בארמון הצפוני, גם אם היום אנחנו מבינים אותם מעט אחרת, ולא מדובר בכך במשפחה, אבל נמצא למשל חלקי שלד של אישה, כולל צמא שהתגלתה שם, שיש בה משהו שפשוט, והיא ככל הנראה נחתכה, אולי כחלק מטקס ההכנה לקבורה, או אולי אפילו להתאבדות, לפי ההלכה היהודית. אני הולך לעובדה במצוק המזרחי או דרום-מזרחי נמצאה מערה עם שלדים, כ-25 שלדים, וקרוב משפחה, סבא שלי, הוביל טקס בסוף שנות ה-60 לקבורה. זה צריך להגיד, ממש עשו להם טקס עם ארונות, עם דגלי ישראל, טקס קבורה ממלכתי, אני ראיתי שם סרטון, בגין דיבר שם, קראו שם כל מיני טקסטים. לגמרי. התייחסו אליהם זה היה בעצם הגופות של הלוחמים. אתה מפקפק בדבר הזה. אני אגיד בעדינות שיש סבירות שסבא גייר, אני אגיד בכפייה, חיילים רומים פוסט-מורטם. פוסט-מורטם. שזה ככל נראה דבר שיכול להתרחש רק בארץ שלנו. אבל אני חושב שהאירוע הזה, הטקס הזה, מספר עלינו או על החברה שהיינו בסוף שנות ה-60 ועל המקום של הארכיאולוגיה. אני די בטוחה שאם היו מוצאים היום, זאת אומרת, אתה ממשיך לחפור שם, והיום מוצאים שם 900 שלדים, בסדר? שמאוד ברור שזה אנשים,
לא עושים להם היום טקס קבורה ממלכתי, עטופים בדגלי ישראל, וקוראים קדיש על הקברים שלהם, וראש הממשלה... אני די בטוחה שזה לא קורה היום. אני מניח שאת צודקת, עצוב לי להגיד, ופה יהיה לי את הזכות... עצוב לך? כן. לא, עצוב לי להגיד את המשפט הבא, ופה זכות המחאה שלי כארכיאולוג, כי מאז השתנו דברים. למשל, עצמות אדם, אנחנו המדינה היחידה בעולם שעצמות אדם לא נחשבת לעתיקה. ומהבחינה הזאת כולנו עוברים על החוק כל פעם שאנחנו חופרים. אבל לא עוברים על ההלכה, כי אני חושבת שזה נובע מאיזושהי תפיסה הלכתית כנראה. עכשיו, פה יש שאלה אחרת, איך עושים, ואני גם מזכיר שלפי ההלכה גם מזיזים קברים ועוד היבטים שלא ניכנס כרגע לדיון, כי הדיון, למה הדברים האלה קורים, הוא דיון פוליטי, והוא לא באמת, והוא גם מעיד על החברה שלנו היום לצורך העניין, ולא על מה שהיה אז, הוא נכון לגבי ההלכה. ועדיין ממשיכים להביא פוליטיקאים למצדה, נשיאים אמריקאים כאלה ואחרים מגיעים. הנשיא טראמפ היה אמור להגיע, בין היתר הוא הכיר את מצדה, כי לפני כמה שנים הוא רצה לערוך שם את מיס יוניברס, שלשמחתי נבלם. אני חושב שאחד הדברים זה אנחנו מראים היום, ומזדמן לי מדי פעם ללוות גם סיורים שכאלה, של אח"מים כאלה ואחרים, יש לך את ההזדמנות להציג נרטיבים אחרים. ובסופו של דבר כולנו יוסי אלפי, אנחנו כולנו מספרי סיפורים. אני חושב ההסתה הזאת מההסתכלות רק, הסתה בטט, רק מהלילה האחרון, והיה או לא היה, ואני אומר כן היה, וכן התאבדו, וכן היה מוות, אבל מבחינתי להראות את האופה ולהראות את הצעצוע של הילדה, ולהראות את התכשיטים שאנשים בחרו לקחת איתם בבגדים, כי זה יש שווה ערך, יש לו עוצמה לחיים, יש עוצמה לא פחותה מאשר המוות, ושוב, זה מעיד עלינו, לא פחות ממה שזה מעיד על העבר. זה שבשנות ה-60 עשו טקס קבורה כזה לכמה שלדים שלא בטוח שהם היו בכלל לוחמים, והיום, אני חושבת לפחות שלא היו עושים כזה טקס, זה מספר בעיקר על עצמנו. אני רוצה כן בכל זאת לחזור רגע ללילה הזה, ולאלעזר בן יאיר שהזכרת שהיה שם, ואתה אומר שההתאבדות הייתה. אז מה זה אומר לנו לגבי הנאום המיתולוגי הזה, שאני זוכרת את המדריך שלי בבני עקיבא, עומד שם וקורא לנו את הנאום הזה בפאתוס גדול? הנאום בוודאות לא היה. לא יכול להיות שהיה. אבל, אל תאשימו את יוספוס, זה לפנות למצלמה ישר לקהל, ככה כתבו היסטוריה באותה תקופה. ואם אתם מאשימים את יוספוס בחוסר אובייקטיביות, תאשימו את טוקידידס, ההיסטוריון היווני הגדול, שיוספוס הולך בעצם לאורו. הרעיון של הנאומים האלה שהיו גם ביודפת, והיו גם בגמלה, והיו מול חומות ירושלים, שאגב יוספוס מקבל אבן בראש שמושלכת, אבן קלע שמושלכת מראשי החומות, וצוהלים כי חושבים שמי שכנגדם מת. הנאומים האלה יש להם תפקיד בסיפור של הסיפור, בהעברה של הסיפור. וכך כותבים באותה תקופה, מה שאומר שגם אם אין לי ספק שאלעזר בן יאיר לא ידע על פילוסופיה הודית כפי שנכתב שם, ולא הביא דברים שכאלה למול צאן מרעיתו שנמצא שם בנאום האחרון, היו האמת שני נאומים, עדיין רוח הדברים היא שכך עושים, כך כותבים היסטוריה. הסיפור של ההתאבדות, אני מזכיר שיש חזרה גנרלית שמתרחשת במערה ביודפת, וגם שם מטילים גורלות. אז לכאורה אפשר להטיל ספק בהיבטים האלה, והעובדה שעוד לא נמצאו 930 שלדים, מישהו יכול לבוא ולהגיד, אז לא היה. אבל מבחינתי, הנה החיים, רואים את ה-960 איש, רואים את ה-1000 איש, אני גם משוכנע שנמצא יום אחד איזשהו בור מים, בין אם הוא מלא בשלדים או מלא באפר אדם, כי זו הדרך הרומית של קרמציה, ואנחנו לצערי יודעים לזהות את הדברים האלה גם בחפירות ארכיאולוגיה, כך שמבחינה הזאת זה לא מטריד אותי. אז תראה, בשביל לסיים, אתה כל הזמן חוזר על רוח התקופה, אני חייבת לשאול אותך גם. יש הבדל בין להיות ידין ולייצר מיתוס, לבין לבוא ולהרוס את המיתוס. זאת אומרת, או להגיד, לפרק את המיתוס. לא להגיד להרוס, לפרק. אתה מרגיש שאתה מפרק מיתוסים? בארכיאולוגיה אתה לא חוזר בתשובה, אתה חוזר בשאלה. אתה לא, בדרך כלל מוצא שאלות חדשות, כן, השאיפה היא למצוא תשובות, אבל זה מוביל אותך מיד לשאלה הבאה. ידין לא בא לייצר מיתוס. ידין, בעקבות החפירות, אין ספק, זה תרם לא מעט. כן, חלק מהמסקנות שלנו סותרות דברים שנאמרו בעבר, אבל כמו שאמרתי, זה ההליך האקדמי.
אנחנו על כתפי ענקים, אבל אנחנו מתקדמים, אנחנו שואלים שאלות חדשות, יש לנו טכנולוגיות חדשות. אגב, אנחנו לא חופרים את הכל, ואנחנו משאירים לדורות הבאים הרבה מאוד ממה שנשאר, כדי שהם יוכלו להמשיך. וזה חלק מהעונג. ומעניין מה הדורות הבאים ימצאו, ומה הם יגידו עלינו, על מה שאנחנו חשבנו. אני מאוד אשמח שהם יתווכחו איתי. ועל התהליכים החברתיים שהם יעברו. התחלתי כבר להתווכח עם עצמי, אני אשמח שגם הסטודנטים שלי יעשו את זה איתנו. זה חלק מהאושר של מדע. יפה מאוד. תודה רבה, דוקטור גיא שטיבל. תודה רבה ליאיר יעקב, רכז התוכן, לחגי נחום שבד המפיק, לניר לייסט עורך הוידאו, לעומר שדמי על התחקיר, לאשרף קוואסמה המלווה הטכני, ולעידו הכהן אלורו הצלם. תודה לכם שהצטרפתם אלינו, תצטרפו אלינו גם לפרק הבא. להתראות.